שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב ובאתר שלנו ערוץ טוב, ואנחנו בתוכנית הביטחונית. שתי תוכניות מיוחדות אנחנו נציג בפניכם היום, מוקדשות ומיוחדות ליום הכיפורים רב ההוד והנורא ההוא. אורחנו היום, האלוף וסגן הרמטכ"ל במיל עוזי דיין, שלום לך. שלום, שלום. אבל לפני כל דבר אחר, אני רוצה להזמין אותך להאזין לחסות. תשמע, זה יהיה לך מאוד מעניין. התוכנית היא בחסות המכללה הווירטואלית. מכללה וירטואלית לחיים, שמציעה לכם מאות קורסים ולימוד חי בכל נושאי החיים. גם אתה מוזמן. נושאי החיים זה חשוב מאוד. מלחמת יום כיפור לא הייתה וירטואלית. תוכלו למצוא, תכף נדבר על זה, תוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף. ועכשיו שוב שלום לך, עוזי. ואנחנו בדרך. נתחיל דווקא, נקרא לזה מבט מהסוף. אתה אמרת לי באחת השיחות בינינו שבמלחמה היא גם הצלחנו וגם נכשלנו. איך אפשר את שניהם? הצלחנו מבחינה צבאית, עברנו אל מעבר לתעלה, התקדמנו, הרחבנו את גבולנו בגולן, החזרנו את החרמון פלוס פלוס, אבל חזרנו לעצמנו. כן, אבל יצאנו מזה ממש קשה לתאר את האווירה של אותו זמן, כל המלחמה. האווירה הייתה, לא הייתה, אפס אמון בהנהגה שלנו, גם המדינית, אבל גם הצבאית. וכבר לא אמנו, אבל אמרנו עכשיו, יש לנו משימה, צריך להציל את הבית. המחיר היה עצום, אחר כך נתחשבן איתם. מה זה מחיר עצום? מעלה מ-2,600 הרוגים, צריך לזכור, חצי היו שריונרים, רבע היו קצינים בגיל שלי, מ"פ, מ"מ. הדור שלך עשה את העבודה הזאת, נכון? דור הביניים הזה. אנחנו הרגשנו שאנחנו עושים את זה, היו קצת מג"דים, אחתים שבלטו, אבל אנחנו הסתכלנו למעלה. ממש לא האמנו. בדקנו כל דבר, היה ברור שיש פה כישלון, גם הפתעה, גם כישלון של קונספציה וגם חוסר הכנה כמו שצריך של הצבא למלחמה. אפרופו טילי נונטט, שידענו שיש, אבל לא באמת ככה התחשבו בזה. הגנה אווירית המצרית, הסורית, הייתה מאוד מאוד חזקה. ואנחנו יצאנו עם המלחמה הזאת, אסור שהעניינים יחזרו למסלולם, כמו שהיה השיר המפורסם אחרי מלחמת ששת הימים, העניינים חוזרים עד למסלולם, נוטים לו להזכיר את אלה שאינם. אנחנו איבדנו המון המון חברים שלנו, והיה לנו זעם גדול, שלקח זמן עד שהוא הבשיל, אבל הוא זה שהביא למהפך הפוליטי בסופו של דבר. זה, טוב, זה בחברה האזרחית, אבל גם בצבא היה זעם? היה זעם בצבא, במובן שמאז אני כל דבר שקיבלתי במלחמה הזאת בדקתי, ביקשתי לראות את החומר, לא האמנתי שאומרים הקמן אמר, קצין המודיעין וכולי, ועשינו את הדברים כפי שאנחנו חושבים לנכון. זה לא אומר שלא היינו ממושמעים, אבל האמון שלנו באלופים, למשל, וכולי, היה אפסי. דיברת על הרווחנו. מה הרווחנו? הרווחנו עד כדי את המצב האסטרטגי היום של ישראל. למה? אני הייתי ראש המשלחת הביטחונית בהמשך, בכל השיחות, עם הפלסטינים, עם הירדנים, עם הסורים, גם עם אחרים למען האמת, שעוד לא מדברים על זה. מה זה אחרים שלנו? רגע, מה זה אחרים שלנו? מה שהבשיל אחר כך כהסכמים אחרים. איזה? עוזי, איזה? לא, אני לא אפרט גם עכשיו, לא. אני סתם מלמד לך. לא, ניסיתי מה. יבואו ימים. בכל אופן, ואני, היו לי הרבה שיחות עם קצינים מצרים, עם מפקד חיל המודיעין הסורי למשל. וואלה. הוא היה 23 שנה ראש אמ"ן הסורי. זה נקרא יציבות. והיו לך שיחות איתו? כן, במסגרת השיחות על הסכם השלום עם סוריה. הסכם השלום עליו השלום. אבל
וגם שיחות אישיות? הם אמרו, גם שיחות אישיות, והם אמרו לי, אתה יודע מה היה במלחמת יום הכיפורים? אנחנו הרגשנו הרגשה נהדרת, אנחנו, המצרים הסורים, סוף סוף אנחנו הראינו לכם, כן וכולי, אבל גם אמרנו לעצמנו, אם במצב כזה הם לא מבינים, בהפתעה, עם המכנסיים למטה, אם במצב הזה לא הצלחנו באמת להביס אתכם, כבר אין עליכם, כבר זה לא ילך. והם טענו, הם אמרו לי שזה היו הזרעים של אין ברירה, אלא צריך להסתדר איתם. זה אומר לך הגנרל הסורי, ראש המודיעין? זה אמר לי מעשית, אמרו לי שני קצינים בדרגת אלוף מצרים. הסורים לא הרשו לעצמם להגיד דבר כזה, כי הם עוד לא עשו איתנו שלום. אז אתה בעצם אומר שאנחנו הרווחנו אחד את הסקפטיות שלך ואת הזהירות שלך, זה באופן אישי. אנחנו הרווחנו בסופו של דבר את השלום עם מצרים, כי שם זה נוצק, זה מה שאמרת אנחנו, בעצם. כן, וגם כן. הם נזהרים מאיתנו, ומעמדנו הבינלאומי עלה. בקיצור, אנחנו, רק הרווחנו... שנייה, כן. אם אני מסכם את דבריך שדי מפתיעים אותי, אנחנו רק הרווחנו מהמלחמה מלבד ההרק הנורא והדמורליזציה, אני לא מצטט בחלילה וחס, אבל ויהי אחר הדברים האלה, נגמרת המלחמה, אתה אומר? אנחנו הרווחנו עוד דבר שהוא הפסד, וזה מכאן ואילך הישראלים הרבה יותר חשדנים, מכאן ואילך בינינו לבינינו, וזה גם מאוד מאוד חידד את התפיסות השונות, וזה הביא בסופו של דבר להבדלים למשל בין ימין ושמאל, בגלל ש... אנשים כמוני למשל, הלקח מזה היה, תמיד צריך להיות חזק, גם בימים שיגור זאב עם כבש, אנחנו לא נהיה הכבש בסידור הזה, ובוא נאמר כדברי חז"ל, אם אין אני לי, צהלי לי. כלומר, אסור בשום אופן לוותר על הכוח שלנו, ולכן גם היום. אני טוען שלסכל את ההתגרענות של איראן זה אנחנו, זאת אומרת, אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו. יש גם לקח שבא עוד פעם, או חוזק על ידי המלחמה באוקראינה, והיא שבניגוד לדברים שהצד היותר שמאלי של המפה, מבחינה פוליטית, אידיאולוגית, אמר אנחנו, איך אנחנו נגיע על ידי זה שנסתדר איתם. זאת אומרת, הסכם השלום יביא את השלום. ואנחנו הוצאנו מזה את המסקנה, רק הביטחון יביא אולי להסכם, שיהיה לנו בו ביטחון. והדבר הזה הוא מאוד מאוד קריטי עד עכשיו, למשל, גבולות בני הגנה. אני אומר במושגים של אז, אין כמו חייל שנלחם על מולדתו. לכן חובה להחזיק את הירדן, כי צריך עומק אסטרטגי מינימלי, וצריך אפשרות להתקפה נגד אויב חיצוני. תזכור ששנים רבות אמרו לנו, מי יבוא משם? הירדנים הם חברים שלנו, והעיראקים. העיראקים נלחמו בנו בכל מלחמה, כולל במלחמת השחרור, וכולל במלחמת יום הכיפורים. אני פגשתי לפני כמה זמן את הגנרל העיראקי שהיה המפקד של שתי הדיוויזיות שהגנו על בגדד, והוא סיפר לי איך הוא נלחם בתל אנטר. וכולי. וזה תל אנטר. תל אנטר ברמה, אפילו ידע שיוסי פלד היה שם בגולן. אז הוא היה שם? הוא היה שם בתור קצין צעיר, ואמר, היה לנו כבוד גדול להילחם. נסענו על שרשראות מרוטבה, מקום בעיראק, עד הגולן, והיה לנו כבוד להילחם אתכם הציונים. אמרתי לו, אם היה כך כבוד, אולי נעשה עוד סיבוב. אמר, לא, הספיק לנו הסיבוב הזה. והיום, בפרספקטיבה, שאתה אומר, מה קרה עם האזרח הישראלי מאז מלחמת יום הכיפורים ועד היום מול האזרח הסורי, המצרי, תיקח כל אחד עיראקי במזרח התיכון, אז אנחנו התגברנו על סוגיית המים, ואנחנו התגברנו על כל הלאווים של חרטום וכולי, ויש לנו... מכל המערך הגדול של החרמות? יש לנו עצמאות אנרגטית, זה דבר... כל השנים אז דובר על הנפט, שהוא הנשק העיקרי של הערבים. אז גם היה המשבר, משבר הדלק הגדול שהם חוללו. ודמוגרפיה, דמוגרפיה. יותר כבר לא מתייחסים אלינו, אתם תגמרו כמו הצלבנים. טוב, אני רוצה לעבור איתך לפה. כן, אני... אתה היית שם. אתה אמרת לי בהזדמנות אחרת, הייתי בכל החזיתות.
כן, אני היה לי במלחמה הזאת, הייתי, למדתי באוניברסיטה, זה היה בין השנה. לא, אני עוד לא רוצה לדבר עליך, השנייה לשלישית. אנחנו נקליט עוד תוכנית. לא, אבל הייתי, מה שאני רוצה לומר רק, שהיה לי כרטיס עבודה מלא. זאת אומרת, הייתי מתחילת המלחמה עם, באוגדה של אריק, מפקדת האוגדה של אריק שרון עם פלוגה מהיחידה. אחר כך קיבלתי, קצת לפני שחצו את התעלה, הורה להשאיר את הפלוגה ולעלות לגולן, לפשיטות על סוללות תותחים סוריות בעומק המערך, ובסוף קרב החרמון. טוב, אז הייתי בכל המקומות. טוב, אנחנו עוד נגיע ל... אני אעשה איתך תוכנית שלמה ליום הכיפורים על המלחמה מההיבט האישי שלך. אבל תגיד לי, היית פה בגשר? אני לא הייתי בגשר. מה אפשר לעשות? כשאני מסתכל בגשר הזה, אני לא פעם שואל את עצמי איך הטמבלים האלה לא פוצצו אותו. מה זה? מה זה לפוצץ גשר כזה? הם לא יכלו, הם מאוד ניסו. תסביר לי למה. מה שקרה זה שאנחנו ישבנו עם אריק והוא העלה את הרעיון של חציית התעלה ובחרנו את המקום. אני הצעתי לו שאנחנו עם החבר'ה שלנו נלך בדיוק למקום הזה, לחצר, בחלק הזה יותר, איפה שרואים את הטנק גולש, היה חצר. בשביל לראות בדיוק מה יש שם, בסוף לא עשינו את זה, כי היה חשש שאם נתגלה, אז זה יכול להפיל את המקום שהיה נקודה אסטרטגית, בשינוי המלחמה, ואז הצנחנים עברו את זה עם סירות גומי. ואחר כך העבירו טנק עם רפסודות כאלה. הם לא פוצצו אותם, לא הדביעו. לא, הם לא יכלו. אז היה עם הרבה ארטילריה ואש, וכן, היו שם נפגעים. היו שם נפגעים. כולל במפקד האוגדה של אריק, אבל ודאי החבר'ה שחצו שם את התעלה. ורק אחר כך, אחרי שביססו מה שקוראים ראש גשר מהצד השני, רק אז הביאו בדי עמל את גשר הגלילים שאנחנו רואים אותו ועוד כל מיני זה, ואז כבר היה מצב שאנחנו שלטנו על חלק די גדול בצד השני של התעלה. אתה, כפי שסיפרת, היית עם אריק בחלקים לא מעטים של המלחמה, ובעיקר בחלק הזה, הדרומי הזה, נכון? הייתי עד החצייה, בדיוק לפני החצייה, הגיע עמיתי מהיחידה, אמר לי, שמע, תן לי את הפלגה, אצלנו קוראים לפלוגה פלגה, ותעלה מיד לגולן, צריכים אותך שם, בגלל שאני לפני המלחמה עשיתי כמה מבצעים בגולן, שהיו רלוונטיים בסופו של דבר למלחמה הזאת, בעיקר בחרמון ובעומק סוריה מול החרמון. זאת אומרת, עשיתי מבצעים, זה במסגרת היחידה? כן. היחידה משמע סיירת מטכ"ל, נכון? לזה התכוונת? היחידה זה היחידה. אוקיי, יחידה בסדר. ביחידה. רק שתדע לך שיש זרם תיאולוגי חשוב מאוד שנקרא חב"ד, שהמילה היחידה היא עניין חשוב יותר אצלם, אבל זה בהזדמנות אחרת נעסוק בזה. ואני רוצה לשאול אותך על האיש, אריק שרון, שהיית לידו. הוא באמת היה כל כך גדול וגילה את שיא גדולתו במלחמה הארורה הזאת? הוא היה מפקד שדה מצוין. אני אחרי המלחמה, שהכל הסתיים וכולי, ככה פגשתי את הדוד שלי, את משה דיין, הוא היה מאוד מדוכא. ודיברתם על אריק שרון? הוא היה מאוד מדוכא, אני דווקא לא, אתה יודע למה? בגלל שאני הייתי בכל הזירות האלה במלחמה ולא נהרג לי אף חייל. ואתה לא נהרג. צריך אתה. בשביל זה, ואני נפצעתי בחרמון, אבל לא יותר מזה, ועוד היה לי כוח גם לברוח מבית חולים בצפת. רק שאלה קטנה, אני מוכרח. היו רגעים שאמרת, אני הולך להרג? פחדת? היה מצב אחד, לא, לא פחדתי, אנחנו לא מאלה שמפחדים, או לפחות לא מודים בזה. פעם נזפת עליי כשהשתמשתי במילה לפחד. נזפת מפה, בשולחן הזה. לא לפחד כלל. נו, אוקיי, בסדר. בקיצור, אבל היו מקרים במלחמה ש... שזה היה מאוד מאוד קרוב. היה לי פעם אחת במלחמה שנתנו לי משימה בפיקוד צפון, שאני הרגשתי שאני הולך לאבד בה המון חיילים ובלי סיבה טובה, ואני סירבתי למלא אותה. טוב, ספר לך. הלכתי לאלוף הפיקוד, והוא קבע, זה חשוב להגיד, הוא קבע שאני צודק. טוב, צועקים אליי, אלעזר, זמנכם תם. כן. ספר לי על השיחה ההיא, אריק שרון, אתה עם הדוד שלך, משה דיין. אני אמרתי לו, תראה משה, הייתי בכל המקומות שנלחמו במלחמה הזאת, לא בכל, ברוב המקומות שנלחמו, ותדע לך
שרון, שאריק אמרתי לו, הוא מפקד שדה משכמו ומעלה. ותגובתו מה הייתה? תסתכל עליי ככה בעין אחת, זה מה שהיה לו. וזה. ולא יודע, הוא חשד שאני, אולי שאני רוצה לקדם דברים לאריק, וזה שלא נכון, אבל הוא אמר לי, במלחמה הזאת, אם היית שם לב, אז זה לא שהוא היה משכמו ומעלה, כמו שהשאר היו משכמו ומטה. היה מתח בעניין הזה ביניהם, והוא נשאר דרך אגב כל החיים. אני הייתי יוצא ביטחון לאומי אצל אריק שרון, ואני מכיר את זה אישית. טוב. היות שזמננו תם, ויש לי עוד איזה 7-8 עניינים, 7-8 עניינים, שלא נוכל להעלות אותם, אני אבחר דבר אחד. אחד האנשים החשובים ביותר במלחמה, גם בשלבי הראשונים וגם לאחר מכן בהצלתנו, היה יהודי שגר בניו יורק, קראו אותו בוושינגטון באותו זמן, קראו אותו קיסינג'ר. עדיין חי בגיל 99, יאריך ימים צלול ברנן, עכשיו הוציא איזה ספר ענק מחדש שמעורר הרבה רעש, קראתי פרק אחד. אילולי קיסינג'ר, היינו ניצלים? לדעתי, בפירוש כן. אני בכלל יצאתי במלחמה הזאת עם ביטחון עצמי לא מופרז, כי אני חושב שאחד הלקחים הנוראים של המלחמה הזאת היה על חטא שחטאנו לפניך בעיניים רמות, כלומר בגאווה. וגם לא התכוננו בדיוק, לא הכינו אותנו, אנחנו יותר צעירים למלחמה הזאת. תראה, קיסינג'ר היה לו תפקיד מכריע בכל השלבים וכולי. גם לפני, גם באמצע וגם אחרי. את המלחמה הזאת ניצחו הממ"מים, המ"פים, החיילים הלוחמים, ולכן אני עד היום, שאומרים לי לוחמי סייבר וכולי, או לוחמי אש, לוחמים, זה מי שלוחץ על ההדק, לא על האנטר, ואנחנו צריכים, נצרכנו להם, נצטרך אותם, ואנחנו צריכים לגבות אותם ולתגמל אותם כראוי. אנחנו מסיימים. תגיד לי בבקשה משהו אחד שאתה רוצה לענות על שאלה שלא שאלתי אותך. כן, מה הלקח העיקרי להיום, לימינו אנו? והלקח העיקרי, אני מסתכל פשוט על שני האיומים העיקריים היום, כי התמונה מאוד השתנתה, וזה איראן גרעינית והטרור. ובקשר לאיראן, הלקח העיקרי הוא לא להסתכל על האויבים שלנו ולשפוט אותם, או לא להתכונן לפי הכוונות שלהם. נורא אוהבים תמיד להגיד מה הכוונות שלהם, אלא לפי היכולות שלהם. אנחנו לא יודעים מה הכוונות שלהם, ואנחנו נוטים לטעות בעניין הכוונות. אסור, אסור, אסור לתת לאיראן להיות גרעינית. יש לנו מספיק כוח לעשות את זה. יכול להיות שצריך לעשות את זה בלית ברירה, אבל אם אין אני לי, או בגרסה המודרנית, אם אין אני לי, צהלי לי. האלוף, סגן הרמטכ"ל במיל, עוזי דיין, תודה רבה לך. יום כיפורים מוצלח שיהיה לך, שימחלו לך כל חטאותיך, אולי אין לך, אינני יודע, ואם יש לך, תספר לי. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. תודה, שלום ולהתראות.